פשיניסטות, אני מקווה שעובר לכם יום נעים. היום אני עושה לכם הול קצר, והאמת היא שבגלל שאין יותר מדי בהול הזה, אז חשבתי שאני אעשה לכם גם על הדרך כזה מפרט של מייקאפים שאפשר להשיג בסקארה. ואני אדבר על מה שיש לי, מה שכבר התנסיתי, מה שקניתי ומה שלא קניתי, ואני כנראה לא מתכוונת לקנות. אז כן, תישארו איתי אם אתם רוצים לראות עוד. אז אני אתחיל מה-non-makeup makeup, וזה בעצם הביבי קרים שלהם שכבר עשיתי עליו סקירה, ואני אשים פה לינק, אם לא פה אז בתיבת תיאור, ואם אני סנילית ושכחתי לגמרי אז תזכירו לי בהודעה ואני אשים. הביבי קרים נראה ככה, הוא מגיע בשלושה גוונים. עכשיו, מה שנחמד זה ששמתי לב שלאחרונה סקארה הבינו משהו שמזמן היה צריך לקרות: גוונים תקיעים. מילא שיש הרבה בנות שגוון האור שלהם, מה לעשות, הוא לא בצבע rose gold או golden rose או איך שזה לא נקרא, אבל גם צבעים קיים יותר מאפשרים למי שעובדת עם גוונים שונים, כלומר עם מאפרת אנשים אחרים, מאפשרת לה בעצם להגיע להתאמה יותר אידיאלית מבחינתי, מעבר לעובדה שאפשר לעשות עם זה הצללות רטובות. אז אני שמחה לראות שיש גוונים קצת יותר קהים. אני אנסה לצרף לסרטון הזה גם סרטון של המייקאפים השונים של הגוונים בחנות עצמה, כי אני סתם לא קניתי את ששת הגוונים, אבל ראיתי גם שהביבי קרים, אם לא טועה, יש לו קצת יותר גוונים. מה שבטוח במייקאפ שכבר קניתי ועדיין לא התנסיתי בו, זה המייקאפ הנוזלי מט. זה בא בבקבוק שהוא טיפה חלבי, הוא נראה ככה, ויש לו עכשיו שישה גוונים אם אני לא מתבלבלת. UVA Protection הוא מט, זה היה להם את זה מזמן. יש בקבוק, הבקבוק השני שאתם יכולות למצוא שמאוד דומה והיה אותו מזמן, נקרא מייקאפ נוזלי מבריק. הוא עולה גם 29.90, גם זה עולה 29.90. זה לא המייקאפים הכי זולים, אבל זה לגמרי שווה את הכסף. אני מן הסתם פחות נמשכת למייקאפים מבריקים, מי שמכירה אותי, אז אולי אני אנסה את זה בהמשך. כרגע יש לי משהו כמו איזה 20 בקבוקים של מייקאפים שאני צריכה לנסות ולעלות סקירות, אז כן, זה כנראה יחכה. המייקאפ הנוסף שניסיתי ולא רכשתי זה המייקאפ הנטול שומן. אני אשים פה תמונה של איך שהוא נראה, ומרחתי אותו, והוא פשוט מבוסס על מים, גם כתוב עליו שהוא מבוסס על מים, והוא נראה כאילו יש בו יותר מדי מים. הפורמולה שם על היד שלי לא ישבה טוב, והאמת שגם המוכרת אמרה לי שהוא לא כזה משהו. אין לו כיסוי ממש טוב, אני מרגישה שאם את רוצה משהו שהוא לא כבד מבחינת הכיסוי, אבל עדיין מבחינת התחושה לאור, אבל עדיין נותן כיסוי, תלכי על הביבי קרים וזהו. ולא התלהבתי במיוחד מכל הסיפור. אז ככה, המייקאפ הבא שקניתי, כן, אני אלך דווקא על זה, נקרא Smooth Skin Liquid Touch Foundation. הוא מגיע באריזה כזאת, אני אשים פה תמונה של עכשיו בקבוק נראה. הוא מגיע עם טפטפת קטנה, והוא מזכיר לי מהבחינה הזאת מייקאפ שיש לי כבר של Physicians Formula. הוא בבקבוק סגול, הוא נקרא The Youthful Wear, ואני מאוד אוהבת את הרעיון הזה של הטפטפת. זה אומר מנסם שזה מייקאפ מאוד נוזלי, אני גם שכחתי לקנות, רציתי. יש להם מברשת שהיא חיקוי של מברשת של טארט, אני חושבת, שמסביב, באמצע היא ספוג ומסביב היא מברשת סיבית, אז אני צריכה לחזור ולקנות את זה. אז אני יודעת שאני אחזור לסקארה כנראה השבוע, והיא אומרת שזה בעצם, המייקאפ הזה מאוד מומלץ לשימוש עם המברשת הזו, אז זה גם רכישה שאני אעשה. אני אשים פה גם תמונה של המברשת כדי שתוכלו להתרשם. המייקאפ האחרון שאני אדבר עליו מגיע בעצם הוא מגיע בעצם בשתי גרסאות. הוא מגיע בגרסה שנקראת מייקאפ, זה נקרא מייקאפ פרפקט סקין, כן. אהבתי מאוד את המרקם. אני קניתי שניים, כי אני קניתי גם את ה-01 ו-02, אחד מהם בפירוש ורדרד, אחד מהם בפירוש צהבהב, זה שני הגוונים הבהירים יותר. זה מגיע עד גוון 07 אם אני לא מתבלבלת, והגוונים הקהים, קהים, כאילו, אני לא יודעת, כי אין לי ניסיון באיפור מול אתיופיות או כהות עור, ואני לא יכולה להגיד לכם אם זה מתאים, אבל הייתי אומרת שזה די קרוב לזה. יכול להיות שהרי גם אצל כהות עור יש גוונים שונים, יש תת גוונים, יש כאלה שהן יותר אדומות, יש כאלה שהן יותר צהובות, כאלה שהן יותר, נראה לי שההגדרה היא אדום או אפור, אני לא רוצה להתבלבל, או צהוב וורוד יותר, זאת אומרת,
גם זה די דומה לזה מהבחינה הזאת, אבל גם שם יש גוונים כמו גרייס ג'ונס מדהימה, מי שלא מכירה, היא דוגמנית כהת אור, הגוון אור שלה הוא מאוד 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 כהה, הוא מאוד קרוב לשחור הייתי אומרת אפילו, אני די בספק אם זה היה מתאים לה, אין לי ספק אבל של בחורות אתיופיות שבדרך לגוון אור שלהם, זה נשמע נורא איך שאני מתארת את זה, אני מתנצלת אם זה פוגעני או בצורה כלשהי, זה באמת ממש לא הכוונה שלי, זה כמו שאני אגיד שאני נראית צהובה כמו בננה, מה שנכון רוב זמן, הבפנים של הבננה, לא הצהוב בחוץ, הבפנים, הצבע הקרמי הזה, איך, קיצור, רוב הבנות הכהות אור ממוצא אתיופי הן נוטות להיות חומות, רוב האנשים שהם כהים אור הם לא נוטים להיות שחורים, למרות שבאנגלית קוראים לזה black, זה לא באמת black, זה בדרך כלל נוטה להיות brown, אז להן בפירוש יש גוונים, אם אתם בחורות אם זה גוון אור כהה, אם אתם אתיופיות שווה לכם לבדוק את זה, אני מאוד התרשמתי לזה, זה טובה, אני יודעת שיש בעיה עצומה מהבחינה הזאת של גוונים מתאימים לבחורה שלא מגיעה מ... טוב, האמת ש... גם בחורות שהן לא אתיופיות, בחורות שהן פשוט כהות אור מיידות מזרח מסוימות, יש לי חברות שהן פשוט קשה להן מאוד למצוא את המה מוצלחת, אז דווקא בגוונים הכהים יותר ממש מוצלח, ודווקא כשחשבתי אולי לקחת גוון להצללה, אם זה ימצא חן בעיניי, אז יש שם דווקא הגוון לא הכי כהה, זה שלפניו לדעתי מאוד יוצאים להצללות עליי לפחות. בכל מקרה זה מגיע בשני סוגים בקבוקים, זה מגיע ב-20 מיל, זה מגיע ב-30 מיל ומגיע ב-100 מיל, שזה בקבוק ענק שהוא עולה 80 שקל. כשראיתי את זה הייתי כזה, וואו, סקר מוכרים מייקאפ ב-100 שקל, ב-80 שקל, זה קצת יקר בשביל סקר, אז תהיתי מה הולך שם, ואז המוכרת הפנתה אותי לזה שיש גם בקבוקים קטנים יותר. זה כנראה מיועד למי שרוצה, בקבוק מייקאפ קצת יותר יקר, אבל, ואין ספק ש-100 מיל זה ייקח מלא זמן לסיים אותו. אז אני הלכתי על זה. ונשים פה תמונה של עכשיו בקבוק נראה, כי זה אני שומרת ל-first impression שלי שאני אעשה אותו. אז זה בגדול כל המייקאפים שיש לסקר, חוץ מ... אני חושבת שיש להם גם מייקאפ קרם שזה נראה כמו פודרה, שהוא מגיע בעצם, אני מסתכלת על האתר פה ליד כדי שזה ישמש לי כמדריך, אבל הוא באמת מגיע ב4 גוונים, אחד מהם קצת יותר כהה, אבל לא יודעת כמה כהה אפשר להחשיב אותו. אני לא מתה על מייקאפים שמגיעים ב... basis, כאילו מבחינתי מייקאפ צריך להגיע בפורם נוזלי או קרמי לצורך העניין. חוץ מזה גם החלטתי לנסות בהמלצות שהיו את הפריימר של סקר, הוא עולה 40 שקל, לא זה עולה, חסר לו שהוא לא יהיה מוצלח. קניתי שתי רכישות שהן חדשות יחסית בחנות, סקר סוף סוף הוציאו, זה הגוון שרציתי? אוקיי, סקרה הוציאו סוף סוף, הם הוציאו שני דברים, הם הוציאו צלליות מט, הם הוציאו 10 צלליות, לא קניתי כי פשוט לא היה אף גוון שדיבר אליי, אבל אם זה מעניין אתכם שווה לכם לבדוק, אני מאוד אוהבת את הצלליות האחרות שלהם, את הרגילות בוא נקרא לזה ככה, הן שימריות לחלוטין, זה מה שבטוח, וחוץ מזה שהם הוציאו 4 גוונים שונים של צלליות גבות, שעולה 5.90 ואני פותחת את זה, זה מגיע בתוך כמו האריזות של הצלליות הרגילות שלהם, אני לקחתי את השחורה החומה, איכשהו יש לי הרגשה שזה לא יהיה טוב. שמתי לב שתת גוון, יש לי מין משהו הפרפר בעיניים, בגבות, וזה גורם לי להבין פחות או יותר לאיזה מוצרי גבות אני נמשכת. כן, קניתי גם את היפורון עיניים שלהם, שהוא נראה מאוד מאוד סטנדרטי, מהמברשת הקטנה הזאת בקצה יש להם 3 גוונים, אחד מהם לחלוטין הוא אפור, אחד לחלוטין הוא שחור, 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 וזה חום. העניין הוא שאני פוחדת כמו שרוב המוצרי גבות הוא יהיה... אדום מדי, שהחום יהיה אדום מדי, שזה כאמור לגבות שלי יש מין תת הפרפריות כזאת. והמוצר האחרון שקניתי היה מהסטנד של הפורים, ואני מאוד מקווה שזה יעלה לפני פורים, האיילנר נוזלי הזה שהוא מגיע עם שני גוונים, אחד נצנצים ושחור מצד השני, ואני חייבת להגיד שהנצנצים מאוד מאוד מוצלח, המברשת מספיק עבה שהיא עושה אשכרה סימן, הפורמולה של הנצנצים, אחת מהבעיות שאני שמה לב עליהם זה שהרבה פעמים איילנרים שיש בהם נצנצים הם כשהם רוחים אותם הם לא מספיק דחוסים, זאת אומרת שזה מאוד מאוד שקוף עם נצנץ פה נצנץ שם, ופה הפורמולה ממש ממש שמוצא בנצנצים, שזה מה שאת רוצה, את רוצה קו של נצנצים, את לא רוצה מין טשטוש של נצנצים. עכשיו זה עולה 10 שקל, אם זה לא היה 10 שקל הייתי בהחלט קונה עוד צבעים,
הייתי בהחלט שמחה אם זה היה מגיע רק החלק הזה, רק הנצנצים, כי למרות שהאיילנר הנוזלי השחור מהמם, אני ממש ממש לא חסר לי איילנרים נוזליים. והייתי מעדיפה פשוט לקנות עוד צבעים, עוד גוונים של זה בחצי מהמחיר. אז חבל לי מהבחינה הזאת. אני מקווה שנהניתם מהסרטון. אני מקווה שזה נתן לכם, אם אתם מכורות ג'אנקיות מייקאפ כמוני, אז יכול להיות שזה גם נתן לכם קצת משהו לחשוב עליו. אני מאוד מאוד שמחה מהרכישה. אני בטוחה שאני אבדוק את זה בקרוב, ויש לי הרגשה שגם המייקאפ הזה ינוסה בקרוב. אם אהבתם את הסרטון, תתנו לו בלייק. כל הקישורים הרלוונטיים שלי למדיה החברתית יהיו למטה בתיבת התיאור. אתם מוזמנות להיכנס, לבדוק או להירשם ולהירשם. פינטרסט, אינסטגרם, טוויטר, דף הבלוג שלי, דף הפייסבוק שלי, תיכנסו, תבדקו, תגידו שלום, תשתכו לי הודעות. אל תשכחו להשאיר לי הודעות, אני תמיד שמחה לקרוא את מה שאתם חושבות. אתם יכולים גם לשלוח לי באופן פרטי, או להיכנס לסקר המשתמשים שלי, שתמיד נמצא למטה בתיבת התיאור. פרטים על מה שאני לובשת ומה שיש לי על הפנים יופיע גם בתיבת התיאור. וזהו בעצם. אז חוץ מזה שיהיה לכם יום מקסים, אני אוהבת אתכם תמיד. ביי בנות.